כמה שאלוקים נותן לך שכל יותר, אתה סובל יותר. אתה יודע למה? כי אתה רוצה להצליח יותר. כי אתה אומר, רגע, אני לא יכול ללמוד. אתם יודעים מה זה בן אדם שהיה לומד 17 שעות מלא ביום? למדתי המון. ומגיע ל-0 שעות ביום ללמוד. ברגעים הכי קשים שלי, הדבר שהוציא אותי החוצה זה היה, אני במיטה, אני בוך ועם הארץ, אני לא מתפלל במניין, כבר חצי שנה לא מתפלל במניין, לא יכול. בקושי מניח תפילין, בקושי מברך על האוכל, קורא כמה פרקי תהילים וחוזר לישון, אבל זה לטובתי. ואני רוצה להגיד לכם, אחים יקרים, אני יושב פה היום ומדבר בפניכם. אם חס ושלום עולה גאווה על ליבי לשנייה אחת, שאני מרגיש פתאום, תשמע, אולי כן ואולי לא, אני נזכר בימים האלה ואני חוזר מיד למקום. הכוח הכי חזק שלי בא מהרגעים הכי חלשים שלי בחיים. הכוח הכי חזק שלי בעולם הזה, אני מחיד על עצמי, כשיש לי את הכוח הזה, הוא בא מתוך הרגעים החלשים ביותר בחיים שלי. משם שאבתי את הכוח שאני יכול לעבור משברים. משם שאבתי את הכוח שאלוקים לא יעזוב אותי גם כשאני למטה שבלמטה. לפעמים היצר מבלבל אותך, אומר לך, תרים ידיים אחי, תגיד רע לי, תגיד אני מסכן, תגיד לא הולך לי, אבל תדע לך שזה המבחן שלך בחיים. את המשבר אלוקים הוציא אותך באלפית שנייה, בום, הוא מרים אותך למעלה. בשנייה אתה אפילו לא מפנטז. אתם יודעים כמה בחורים ליוויתי, בני 30, בני 40, שהוא בוכה וממרמר וכואב לו, ואמרתי לו, בחורה אחת, זה לא, זה הכל. בחורה אחת, והחיים שלך משתנים. היום יש לו 5 ילדים, בן פורת יוסף. איזה בחורה אלוקים נתן, בשנייה אחת הוא מרים אותך, אבל זה לא המבחן, כי זה לא עבודה שלך בכלל. עבודה שלך זה להגיד, זה טוב. זה טוב. את שומעת, גברת יקרה, איפה שאת נמצאת עכשיו? כשאת שואלת עצמך, אני יהודיה מאמינה, אלוקים מצפה לזה. ויאמין באדוני ויחשבה לו לצדקה. כוח הכי חזק בעולם זה אמונה.